नेतन्याहू के जिंदा होने के सबूत के तौर पर जारी दूसरी वीडियो भी मशकूक निकली। नेतन्याहू की कॉफी शॉप में कॉफी पीने की एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी। माहिरीन ने वीडियो के हकीकी होने पर सवाल उठाते हुए इसके AI से बने होने का खदशा जाहिर किया है। सोशल मीडिया सारिफीन भी वीडियो के जाली होने का दावा कर रहे हैं। מה שאלת אותי? ראש הממשלה אומרים ברשת שאתה בכלל מת? אני מת על קפה, אתה יודע מה? אני מת על העם שלי. איך הם מתנהגים, פנטסטי. אתה רוצה לספור את מספר אצבעות? אתה יכול להראות לנו? פה. פה. היית? יפה מאוד. לחיים. ראש הממשלה מסר לאנשים שיוצאים ומתאווררים? לצאת להתאוורר, אבל ליד מרחב מוגן. והעמידה שלכם היא מדהימה, נותנת כוח לי, לממשלה, לצה"ל, למוסד. אנחנו עושים דברים שאני לא יכול לשתף ברגע זה, אבל עושים דברים מכים באיראן חזק מאוד גם ביום הזה, גם בלבנון, ממשיכים. אתם אומרים לי להמשיך?